אז עכשיו אנחנו עושים רגע סיכום ביניים. הבנו עד כה שיש לנו מערכת עצמית שלנו שיכולה, שאדם יכול להביא לכיליון את הגוף שלו בעצמו. אבל אופי ההגדרה הזאת של המצוות והתורה שדיברנו באפיק הזה, זה כיליון פנימי, זה משהו פנימי שהגוף ינזק ממנו. בנוסף דיברנו על האפיק הקודם שדיברנו בשער שמים חלק א', לגבי העניין של אותם משחיתים מאותם העבירות, שכל עבירה הוא בורא לו קטגור אחד, והקטגורים האלה צמודים ויונקים ממנו. תכף אנחנו מקווה שהשיעור הזה נספיק לחזור לזה ולבאר את זה יותר לעומק. הם ניזונים ממנו, אבל הם כבר גורמים לו כל מיני תקלות סביבתיות. אם זה אותם משחיתים שנבראו, שהם משחיתים נוראים ואיומים שנבראים מפגם הברית, רחמנא ליצלן, או ש... כמו שמענו, על אישה שהיא שומע שהיא התחתנה, היא נידה, לכן היא ערבה לכל המשחיתים שנבראו מבעלה, שזה נקרא, עכשיו לא זרע לבטלה, בעצם בעילת נידה, זה ודאי בעילת נידה, וזרע לבטלה. ואז שלחו לה את המשחיתים שהוא ברא ממנו, שלחו אליה, עד שהיא כמעט והשתגעה. לכן, אלה כבר נמצאים מסביב, ואלה כבר גורמים לו כל מיני תקלות חיצוניות, כמו ירידה לעניות, כמו אחד, שם ירחם, אשתו שלחה אותו לרמי לוי. הנה הוא הולך שם לעשות קניות, הוא צריך לחזור תוך שעה, שעה ורבע, צריך להגיע הביתה. הנה, במידע שם נפל ועיקם את הרגל שנשבר לו שם משהו ממש בסמיכות לקרזול. הנה אמבולנס מפנה אותו. אלה הקטגורים. אלה הקטגורים. ועכשיו שלא לדבר אדם בגיל 40 ומשהו, כמה זמן הוא צריך עד שתתאחל לו העצם, וגם כולה היי ואולי הוא יחזור לעצמו. קרסות זה מקום מאוד רגיש. אלה גורמים לו הזקים סביבתיים. אלה מה שנקרא עורבים לו בכל הפינות. לפעמים גם אנחנו יודעים שהם יכולים לבוא, כמו שראים אנשים שפתאום 10 ימים הוא לא יצא מהבית, נתפס לו הגב בכאבי, הוא לא יכול לזוז. להתפנות הוא לא יכול להתפנות, הוא לא יכול לקום מהמיטה. אבל זה בא והלך. ודאי שאנחנו מדברים על מה שדיברנו כרגע, ברגע שבא מום, זה לא הולך, אם זה לא יטופל. זה כבר צריך ניתוח שנסתם עורק כזה, לגבי מה שדיברנו לגבי הגידים, או עבר שבא בו קלקול, כמו לא עלינו כליה אחת שפתאום נפגמה משמעותית, לא חסר. זה כבר מום, לא יעזור לו כלום, זה לא בא והולך. הקטגורים מזמנים לו כל מיני דברים כאלה, כל קטגור בהתאם לעוצמה שלו, בהתאם לחריפות שלו שהוא נברא, כמו שביארנו בשיעור הקודם, בהתאם לעוצמת הרצון שלו לחתור, בהתאם לכוח דחיית מידות המוסר דקדושה, הוא דחה את הכל וההתאבות שלו לקיים את אותה עבירה, לעבור על מצוות תורה בכזה רצון, בכזאת השתוקקות, בהתאם אלה קריטריונים שרק מגדילים ומעצימים ומעצימים. אבל אדם שאנחנו מדברים פה על עבירת מצוות לא תעשה, שבן אדם עכשיו עבר על אשת איש, או אדם עכשיו בא על אישה נידה, רחמנא ליצלן, וגם פנויה נקראת נידה, הדברים האלה ודאי בוראים קטגורים קשים וגדולים מאוד. למה הם גדולים מאוד? מה המרכיב העיקרי? משום שזה מדובר בעבירה שכוללת בתוכה את כל הגוף, שזה סוג של הנאה שהיא הנאה שכוללת את כל עברי הגוף. אז הקטגור הזה, זה כבר לא עולה על שם של קטגור, אלא משחית. כשמו כן הוא, שהוא נברא בעוצמות נוראות. וכדי לפרוע אותו, יצטרך לבוא הרבה מאוד אותו אדם. סתא דשמיא, ברוך השם אנחנו עם חלק ב' של שערי שמיים שהתחלנו לעסוק בעניין של המשחיתים, משחיתי החבלה שאדם בורא אותם ומתמודד איתם כאן בעולם הזה, אם הצליח לבטל אותם כולם, אם לבטל את רובם או חציים או חלק מהם ביטל אותם לגמרי, חלק ישיר אותם, ביטל אותם למחצה או לרביע ויתר נשאר עדיין שרירים וקיימים ומחכים לו מיד לאחר היפרדו מן העולם הזה, מחכים לו להמשיך איתו את התהליך, ששם התהליך ודאי הרבה יותר קשה והרבה יותר, מה שנקרא, גרוע. ועדיף פה שייסר את עצמו ויצייר את עצמו בכל מיני צערים שיש בהם תועלת, כמו שפירדנו בחלק הראשון, של לימוד תורה, של מיעוט שינה, של התבטלות מדברי הנאה שגורמים הנאה לנפש, לבטל אותם, חילת בשר, עופות, דגים, לבטל כל מיני דברים שהוא יכול, צורה מבוקרת, וודאי יחשב לו יסורים, ועל ידי זה אפשר לקחת בחשבון את המיני צערים האלה שהוא יוכל לבטל את אותם משחיתים. כמובן שאם לא, בית דין
של מעלה החליט להעביר עליו כל מיני פרעות של יסורים כאלה ואחרים בצורה לא, לא מזומנת לו ולא נוחה לו, על מנת שהוא יספיק לסיים את התהליך. כי בדין של מעלה רואים כל אחד מאיתנו כמה זמן עוד נשאר לו, הם יודעים בדיוק. אנחנו פה לא יודעים שום דבר, הולכים בדרך בתמימות. יכול שאדם יותר תמים השם ומוסר נפש בעבודת השם, ודאי שהקדוש ברוך הוא יזמן לו בצורה הכי רכה והכי נאותה. אבל בכל זאת הוא ברם השחיתים, הוא עשה תשובה, והתשובה עכשיו משמשת לו כטריס בפני הפורענות, אבל עדיין מה לעשות, המשחיתים האלה קיים וצריך לבטל אותם, ודרך אחת לבטל אותם. או שזה בא ממנו עם רצון ונכונות, או שזה יצטרך בעל כורחו לבוא מבית דין של מעלה, כי רואים אותו הולך ומזדקן, מתקלה מיום ליום, בא בימים, מתבגר והדרך קצרה, והקדוש ברוך הוא משום שחס וחומל עליו, הוא יודע מה יסורים שצריכים אותם משחיתים להיפרע, וכרגע הוא עוד יחסית צעיר, עוד יש בו כוח לסבול, וצריך לקרות עכשיו, כי יש לו כל מיני דברים אחרים שמעוטדים למרק אותו במאה זקנה שלו, בעשור ה-50, בעשור ה-60, ה-70, או מה שמזומן לו. נכון, הדברים האלה שיש בהם יותר צער, ונדרשים לכוח הגוף לסבול את זה, נכון שזה יבוא ויפרע ממנו עכשיו. אז ודאי שאם הוא מצייר את עצמו באופן עצמי, והוא קם ללמוד בלילה, וקם להתפלל בעלות השחר, לפני עלות השחר, ועושה תיקון חצות, ועושה כל מה שצריך, הולך להתפלל במניין נצח חמה, וזה לא מסתדר לו עם העבודה, קצת קשה, הוא דוחק את עצמו, ויש פה עניין של הרגל, לאט לאט הגוף מסתגל, מזדקך. ודאי שהדברים האלו ימנעו ממנו הרבה פרעות שיבואו, ובוודאי, ובוודאי שהכל לטובתו, משום שתקף נשמע כמה שורות קטנות מרבי יהודה פתאי שכותב בסיכום של איזשהו מאמר גדול של כמה מקרים עם תקריות עם כל מיני רוחות שנזקקו לעזרה ודברים שסיפרו לו. ומה שכתבתי פה בעניין חיבוט הקבר ובעניין נתינת האדם דין וחשבון על מעשיו לפני בית דין של מעלה, ובעניין רוחות והמשחיתים הממונים עליהם, הרוחות של אלה שעלו לעולם העליון חייבים, והמשחיתים הממונים על אלה שכבר שברו אותם פה ולא הצליחו לבטל אותם פה בעודם בחיים. אז כרגע המשחיתים האלה ממונים עליהם ודנים אותם בכמה דינים משונים מזה. וכן עניין הגלגולים שמתגלגל לאדם בדומם ובצומח ובחי בלתי מדבר, מה שנקרא דצחם, שכל דינים אלו כללם בספר הזור בקיצור וקראם בשם אחד כולל, בשם כף הקלע. כמו שיש את המילה לונה פארק, שהיא כוללת הרבה מתקנים שעולים עליהם, בכלל זה לונה פארק. כך מדובר פה על שם כף הקלע, שכולל הרבה הרבה דברים, שבין היתר שמענו מהם דברים שלא הכרנו, שהרוחות, כמו שאומר ספר, רוחות מספרות, כל מיני מיני צערים ואיסורים כאלה של פרעות שעוברות על האדם בכף הקלע, על אותה רוח, ובין היתר שאר הגלגולים שכמו שאני הבנתי והתרשמתי מהדברים, זה קורה בד בבד. הוא הולך ליורד לעולם הזה להתגלגל בצומח לתקופה מסוימת, אני חוזר לכף הקלע, שוב פעם עובר כברת דרך של איסורים, שוב פעם עדיין לא סיים עם צומח, הוא חוזר בחזרה להתגלגל בצומח, וכאן קודם כל לפני זה בדומם, וכמה כמה זמן שנקצב לו, כנראה שיש הפוגות בין לבין מהגלגול, חוזר לכף הקלע, מצטער בידי המשחיתיו שברעם בעצמו בעולם הזה, הבינו איזה דרך ארוכה, ארוכה, ארוכה מחכה לו עם אותם משחיתים, וכמה חשוב שהוא יתקן את עצמו פה. מקרא בשם כף הקלע, כנוסח שאמרה אביגיל לדוד המלך, ואת נפש אויביך יקלעינה בתוך כף הקלע. וזהו מלבד דינה של גיהנום, שהוא הבא אחרון מכולם. בסוף, מהגיהנום, ודאי אדם נכנס כבר לגן עדן, וזה בסוף התהליך שיכול לקחת, כמו שהבנו, עד 1,000 שנים. מזה יבין, אומר שם הרב, מזה יבין האדם מה נעשה בו אחר פטירתו מן העולם הזה, ויחרד האדם וילפת מאימת יום הדין הגדול והנורא הוא, ויחוס ויחמול וירחם על נפשו לתקן את חטאו מאשר חטא על הנפש. וצריך להבין כמה גדול ונורא יום הדין, ואנחנו ממש בסמיכות לימים שאנחנו מגיעים בהם, לימי סליחות שבהם בימים האלו, כל אדם צריך ממש לזעוק השמיימה, קמתי באשמורת לכפר על אבוני ולזעוק לקדוש ברוך הוא
שהזעקה שלו עושה הרבה פעולות, בין היתר בין אין שזה יכין לו מצא נכון וראוי ליום הדין, שהוא באמת מגלה חרטה, ואין כחרטה רשמית כמעשה שהוא בא ומצטער וצועק ובוכה לקדוש ברוך הוא ומזיל דמעה בכל לילה בתחמלינים שעושים, ולקום ממש באשמורת שזה הזמן המסוגל ביותר להביע נכונות, ואז אם יש איסורים שצריכים לעבור עליו, עדיין שיבוא בצורה הרבה יותר נאותה והרבה יותר נכונה, כי ממילא, כמו שאתם מבינים, אין ברירה, אין ברירה. חייבים לבטל את אותם משחיתים שנבראו. המשחיתים האלה זה אפיק אחד של אדם, שבמה שאדם גורם לעצמו בעודו בחיים. לכן שאנחנו פתחנו בעצם את הסדרה הזאת עם המשחיתים, בעצם דיברנו על אפיק אחד ממה שאדם עושה רע לעצמו. זה האפיק שלהם בעצם המשחיתים שהוא בורא, שכל קטגור נברא מעבירה אחת, והקטגורים האלה בעצם יומדים, מזומנים, מחכים לו, והוא צריך לפרע אותם פה בעולם הזה, ואם לא פרע אותם בעולם הזה, הם גם רוטפים אותו לעולם הבא. לא נגמר. מנגד יש עוד דבר מאוד חשוב, שלדעתי היינו צריכים לפתוח בו, אבל כנראה זה מה ששם יתבח הצע, שנתחיל לדבר על המשחיתים, אבל ודאי שיש עוד רעה אחרת, שאדם גורם לעצמו ברעה הזאת, בעודו פה בחיים. שידוע שנפש בריאה בגוף בריא. יש לנו רמח איברים, יש לנו שסה גידים, שהם ביחד נכללים בתרייג, ותרייג זה כנגד תרייג מצוות, שאדם צריך לקיים את כל המצוות, שהוא אמור לקיים אותם בצורה נאותה ושלמה. וכשהוא מקיים את המצוות, כל מצווה מוקשת כנגד עבר. כל מצווה תעשה כנגד עבר. כל מצוות לא תעשה כנגד אותו גיד, שעשה גידים שאנחנו צריכים לדאוג להם, אלה הצינורות מעבר שיש לנו. ודאי שמעתם הרבה על אנשים שפתאום יש להם סתימה, איזשהו מעבר צינור דם, דברים, וזה קורה הרבה מאוד, קורה באזור הלב, זה קורה בכליות, אנשים שפתאום מתבשר להם שיש להם בעיה עם הראש, הם לא מזהים מה פתאום אחרי סיטי מוח, זה שיש לו סתימה באחד מכלי הדם, לא עלינו על אחד שאמר, הוא אומר לו, אופי, צריך לעשות ניתוח, הוא אומר, מה, צריך לפתוח? אופי אומר לו, צריך לפתוח את הגולגולת. את הגולגולת. וכל זה מוקש כנגד המצוות של, שלא תעשה, עם זו של תעשה. עכשיו אנחנו נבהר אותם באיזשהו מאמר, אנחנו נפתח בזה, שזה המערכת החשובה ביותר עבורנו, שוודאי אדם לאריכות ימים, מה שנקצב לו הזמן שהוא צריך לחיות, הוא צריך ודאי בימים האלה להיות חזרן על המצוות, ולהיות חזרן על שמירת הגוף שלו, שלא יתקצר לו חס ושלום, או שהוא לא ייפגם בעבודה מזה שיחלש לו הגוף, על ידי איזה מחלה או חולי שהוא הביא על עצמו. לא על ידי קטגור, שהקטגור זה משהו אחר, אלא על ידי זה שהוא משחט את הגוף שלו בעצמו, על ידי מצוות שהוא לא מקיים אותם, ואז הוא לא משפיע חיות לאותו עבר של הנפש, ואיך היא באה ומשפעת על עניין של הגוף. אז בעזרת השם נקרא את המאמר הזה, זה יעלה לנו לתשומת הלב המון המון דברים חשובים מאוד, שבדי שאדם צריך לקיים את עבודת השם בשמחה, וכשהגוף שלו בריא ושלם, בוודאי שהוא עובד את השם בשמחה. רק שיש לו איזה צער מאיזשהו עבר אחד שמפריע לו, אם זה לאיזשהו תקופה שהוא יתרפא, או שהוא זה נפל בו כבר ממש הפך להיות מום, והוא יצטרך בעל כוחו לחיות עם המום הזה, זה דבר שמחסר אותו, זה גוזל ממנו הרבה כוחות, וגורם לו הרבה פיחות מהיכולות והכוחות שהוא קיבל אותם מלכתחילה. זה משל איזשהו ילד שנוסע באופניים ונהיה לו איזה פנצ'ר קטן בצמיג, ואין לו כוח ללכת לתקן עכשיו את הצמיג הזה, אז כל יום צריך לנפח יום השבה את הצמיג חזק חזק, ואז הוא נוסע לתלמוד תורה עם האופניים, חוזר פחות או יותר בשעה 4-5, כבר אין לו אוויר בגלגל. אז הוא מתזמן את עצמו בצורה כזאת, עד למחרת בבוקר עוד פעם מנפח את הצמיג וחוזר חלילה. ואז הוא כבר במצב של עבודה לא נכונה. זה בדיוק מה שקורה לבן אדם. כשהוא נפגם באיזשהו עבר, הוא כבר יודע שכרגע הפעולה הזאת הוא לא יכול לעשות. לגבי תפילה, הוא צריך להתפלל באופן כזה וכזה, כי כרגע הוא מוגבל בכוחות שלו משום אותו עבר, מה שהוא מונע אותו. וזה חבל מאוד. כי כמה שבן אדם יכול לקיים את המצוות יותר בשלמות, יותר בהשתדלות, יותר בזריזות, יותר בהשתוקקות, המצווה הזאת עושה פועל הרבה יותר גדול ותיקונים במקומות הרבה יותר גבוהים.
אז רק שהבנו את ההקדמות האלה, בעזרת השם, בוא נבין מהי המערכת הראשונה שחובה עלינו לשמור עליה, זה הגוף שלנו על ידי קיום המצוות. נקרא את המאמר, מעט לעת נעצור כדי לבאר אם יהיו דברים שהם לא ברורים. וכמו שלבוש גוף האדם יעשה הוא האומן בתבנית אברי הגוף, הכוונה חיית שולחים אליו, לתפור איזושהי חליפה, ודאי שהוא לוקח את המידות, מתאם את החליפה בדיוק לצרכי, למפני הגוף של אותו אדם, כן עשה הוא התברך את הגוף, שהוא לבוש הנפש, בתבנית דיוקן הנפש ברמה חיוורים שלהם, ולהם שסגידים המקשרים את האיברים. ודאי שהאיברים מחוברים זה לזה, מחוברים על ידי אותם גידים, אותם כלי דם, ורידים, עורקים, שמחברים אותם. שהסגידים האלה מקשרים את האיברים להמשיך על ידם את הדם והחיות מעבר אל עבר כדמיון צינורות. ואחר יצירת הגוף, נפח בו יתברך נפש חיה, הכלולה מרמח איברים רוחניים ושסגידים. ואז פועלים עברי הנפש פעולתן על ידי הכלים שהם עברי הגוף כגרזן גרזן ביד יד החוצב בו. זאת אומרת ש... הנפש, הגוף נברא, קודם כל יש את הנפש, והגוף נברא בדיוק בהתאמה אישית לנפש. שלנפש גם כן יש לה מבנה, מערכת שלה פנימית, של רמח איברים שעשה גידים, ולכן היא צריכה להתלבש פה בעולם החומר במשהו גשמי, צריכה מלבוש גשמי, וזה מלבוש בשר ודם. זה הגוף שלנו, לכן הגוף צריך להיות תואם לחלוטין, בכל פרט ופרט מדויק, על רמח איברה ושעשה גידיו בדיוק. ואז הנפש היא רוחנית, אנחנו קוראים לה רוחנית, אבל היא בצורה הכי מעובה של הרוחניות שיש בנו, והיא באה ומתלבשת בתוך הגוף הזה, ממש כמו כפפה, שכל אצבע צריכה להגיע בדיוק למקומה, ולפעמים כשנכנס את הכפפה ביד, ופספסנו איזה אצבע, ויש שם איזשהו שרבול בכפפה שהוא רפוי, צריך שם למצוא ולהלביש את זה בדיוק, ואז הכפפה מתלבשת כמו שצריך, אפשר לתפקד איתה. אותו דבר, בדיוק על זה הדרך. והתלבשו תוך הרמח איברים ושסה גידים של הגוף, אותם שסה גידים ורמח איברים של הנפש. ואז פועלים איברי הנפש פעולתן על ידי הכלים, איזה שהם כלי הגוף, שעכשיו הנפש רוצה להזיז יד, הנה מזיזה אותה. לשום בעיה, כי היא מלובשת בדיוק בצורה נאותה. יש לא עלינו מצבים שבן אדם בא מראש עם מום, שזה תוכנן מראש, זה עבודה שתוכננה מראש. פתאום אדם נולד שהוא לא יכול להזיז את היד. הוא לא יכול להזיז את הרגל, או שעין אחד לא עובד, או אוזן אחד לא עובד. יש פה בעיה, משהו פה נעשה מראש, אבל מיסודו של דבר הנפש מתלבשת בצורה מושלמת, בכל האיברים. ואז הנפש פועלת עם הגוף כגרזן ביד החוצב בו. והראיה לזה, כי לא יפעלו איברי הגוף פעולתם אלא בעוד הנפש בהם. עין רואה ואוזן שומעת. שהעין רואה ואוזן שומעת כי הנפש שם מפעילה אותם. ובהסתלק הנפש מן הגוף ביום מיטה, חשכו הרואות בערובות ונתבטלו כל החושים מרמח איברים. כל החושים בטלים, מי שיצא לו לבוא לעשות זיהוי לנפטר יקיר לו שנפטר, והיה צריך לבוא לזהות שם חברה קדישה, ראה את הדבר הזה, הזדעזע לראות איך פתאום אותו אדם שהוא ראה אותו מתפקד, פתאום רואה מציאות שהיא לא נקלטת, לא נתפסת. איך בטלו ממנו כל החושים והוא יושב רפוי שחוב, רפוי לחלוטין, ואיך הפנים נראות כשאין בהם רוח חיים. גביית בשר ללא שום כלום בתוכה. ועל זה הדרך שהסגידים רוחניים של הנפש מתלבשים בתוך השסגידים שבגוף. ממשיכים מזון גופני, שהוא אדם, אל הרמח איברי הגוף. עם מזון, שאדם כמובן מחיה את כל האיברים, מקום שלא מגיע דם, רחמנא ליצלן, האיבר הזה בתהליך של ייבוש ומתנמק ובטל מלפעול. והדם הזה זורם עם מזון רוחני פנימי בתוכו, בתוך הדם, לפרנס את הרמח איברי הנפש. אז הדם ממשיך, בדם ממשיכים מזון גופני שהוא אדם אל רמח איברי הגוף, מה שאמרנו, ועם מזון רוחני פנימי, בתוכו לפרנס את רמח איברי הנפש. ואחר הפטירה, אין שום חיות נשפע,
וגידי הגוף גם כן מתפרקים ומתרכבים כמו רמח איברים, והיו כלא היו. ונמצא האדם בעצמו, איננו כי עם הנפש השכלית אשר מתלבשת בגוף, הנקרא לבוש, הלבוש שלה בעולם הזה. פה הרב משתמש, המערכון משתמש בשערי קדושה, קראנו את זה משערי קדושה, מחלק א', ופה משתמש הרב וקורא לרוח, הוא קורא לנפש השכלית, שבעצם זאת רוח החיים, ברגע שהיא יוצאת, היא יוצאת, אבל יש הרבה פעמים שמשתמשים בכללות למילה נפש, ובדי שאנחנו יודעים שהנפש זאת הנפש הבהמית, תכף נגיע אליה, אבל כרגע מה שמחיה ברגע שהרוח יוצאת, זאת רוח החיים, הכל בטל. ודאי שהרוח לא יכולה להתקיים ולחיות את הגוף הזה, אין לה מה לעשות שם. הרוח היא הרצון ללמוד, הרצון לדבר, הרצון לשמוע. הנפש עוסקת כל כולה בעניין של תפקוד ופעולת הגוף וחפצה בתאוות שלה, שזה אכילה, אחרית על מערכת העיכול, מערכת הנשימה, כל הדברים הנצרכים האלה להפעיל את כל האיברים, זאת הנפש. אבל כדי שמערכת הנשימה תפעל, צריך שהרוח תהיה שם ותיתן תשפיע חיות ותחיה את כל המערכת. ברגע שהרוח יצאה, וזה מה שפה קורה הרב, הנפש השכלית. למעלה ממנה הנשמה. ונמצא כי האדם בעצמו איננו כי עם הנפש השכלית אשר מתלבשת בגוף הנקרא לבוש שלה כאן בעולם הזה. בגלל עוד עכשיו הרב דיבר על הרוח, עם כל הרמח איברים שהסגידים שלה, שגם היא מקבלת, כמו שאמרנו, את המרכיב על ידי אדם, מקבלת שם את ניצוצי הקדושה על ידי אכילה, שהיא מושכת אותם שם, אתה אומר, נגיע לפרטים האלה, היא לוקחת את שלה. עכשיו הרב עובר לשלב הבא. ובהמשך דבר הכותב אמר שם, והנה נפש התאורה, שהיא הפרי, כלולה מתרייג איברים וגידים. ומתלבשת תוך תרייג איברים וגידים של נפש התמאה, והיא הנקראת קליפת הפרי, ושתיהן יחד מתלבשות בתרי"ג איברים וגידים של הגוף. והוא מבאר את זה עכשיו, ונמצאו איברי הנפש הטהורה, שזאת הרוח, תוך איברי הנפש הרע, שזו הנפש הבהמית, שמפעילה את הגוף, ואיברי הנפש הרע, הנפש הבהמית, תוך איברי הגוף. אז שימו מה נוצר פה, נוצר פה מעין בבושקה, של הגוף בתוכו מלובשת הנפש הבהמית על כל רמח איבריו שעשה גידיה, מתלבשת בדיוק בהתאמה מוחלטת ברמח איברים שעשה גידים של הגוף, ובתוך הנפש הבהמית בתוכה נכנסת הרוח ומתלבשת בה בדיוק בתיאום מוחלט בכל רמח איברים ושעשה גידים. אז יש לנו בפנים נשמה שמשמשת כמי נשמה, זאת הרוח, עליה מלבשת הנפש הבהמית, ושניהם ביחד זו שזורה בתוך זו, מלובשות בתוך הגוף, תוך הרמח איברים שעשה גידים של הגוף. זאת התרכובת שאנחנו רואים אותה היום. ולכן, הנפש הבהמית הזאת, כשהיא מקבלת מהרוח דרך נכונה, שהרוח זאת המונגת, זאת הדעת, שמנהגת ומאזנת בין טוב לרע ובוחרת בתורה ובמצוות, היא משפעת את ההשפעות שלה על הנפש הבהמית, שהנפש הבהמית ברגע שאין לה שליטה, אין לה את הזכר שינהיג אותה, זה הרוח, בדרך של תורה ובמצוות, והנפש מושכת לשם, לא, בוא נשען עוד יותר קצת, בוא נשען עוד יותר מאוחר, בוא נאכל יותר, בוא נצא שם על איזשהו מקום, בוא נהיה מחוברים לחומר, בוא נעזוב את הלימוד, בוא נלך לעבוד, בוא נצא עכשיו בין הזמנים, נלך לבלות, נעשה חיים, שם נשרוף את העיניים במראות אסורים, נמית את איך הלימוד שלנו, נרד ונתקרר, נצטנן רוחנית משמעותית, ובין הזמנים, זה צועקת, הנפש הבהמית, הרוח מרסנת אותה בעל כורחה, ומעט לעט, מעט לעט, הנפש הבהמית נשברת, ובעל כורחה מקבלת עליה את המהות, את העול של הרוח, ומקבלת אותה כאיש, כאדם, כבעלים שלה, שמנהיג אותה וקובע על בעל כוחה מה לעשות, והיא זועקת וצועקת לתאבות, נלחמת, נסה לפתות אותו
את הרוח ולגרום באדם את הרצונות ולמזרימה בו זרמים של רצונות חזקים לתאוות, והוא לא נכנע ולא נשבר, נשבר איתן למצוות, למצוות לא תעשה, שומר את העיניים שלו, קובע איתים לתורה ולא פוסק, עושה את כל מאמציו להתפלל בזמנים המשובחים ביותר, משתדל מאוד בתפילה, מונע מעצמו את כל הדברים והתכנים שמצויים בדור שלנו היום, שהם תכנים נוראים. אינטרנט, טלוויזיה, טלפון, סמארטפון, מנתק את כל הדברים האלה. כל כולו עסוק בקדוש ברוך הוא, אך ורק בלבד בקדוש ברוך הוא, ועוסק בתורה בעומק ובעומק התכלית שלו. מה הוא בא לעשות כאן בעולם הזה? כמה זמן נשאר לו? הוא לא יודע. מה נשאר לו לתקן? הוא יכול להעריך ולדעת בהתאם לדברים שהוא יודע שהוא עשה. איזה חובות יש על כתפיו מגלגולים קודמים, זה הוא גם לא יודע וזוכר, אבל הוא יודע שהוא צריך לתת את כל הכוחות שיש לו, ואם הוא רואה שהוא קיבל כוחות, זה לא סתם הוא קיבל את הכוחות האלו, אמור לעסוק בתיקון שלו. לכן הנפש הבהמית הולכת ונכנעת ומתחילה לשמש את האדם, שיקרא את זה על שמו אדם בהנהגות כזה צדיק, משמשת את הצדיק למה שצריך, ולאט לאט היא מזדככת, ורואים את זה על האדם. אז לכן עכשיו בהרכבה שלנו, שאנחנו מגיעים עכשיו לנושא העיקרי, איך אנחנו שומרים את הגוף הזה, כי כרגע בלעדיו אנחנו מה שנקרא יוצאים בכרטיס אדום מהמשחק. זה לא משחק, זה משחק של חיי נצח. אנחנו חייבים את הגוף כשרת נאמן, שבאמצעותו אנחנו יכולים לתקן את עצמנו פה בעולם העשייה. הוא חייב להיות מתוקן ובריא בכל רמה חברה ושעשה גידיו. והנה כל אחד משתי הנפשות האלו, הנפש הבהמית והרוח, שקורא לנפש השכלית, אלו צריכה מזון רוחני להתקיים. רבותיי, פיתחו אוזניכם היטב היטב עכשיו, כי הנושא הזה מאוד חשוב להיות מודע לו. ואומנם המזון הרוחני של הנפש הקדושה נמשך על ידי קיום התורה, הכלולה מתרייג, מצוות קדימיות תרייג עברי הנפש. גם הם, ונקרא לחם. למה נקראים לחם התורה והמצוות? שכתוב במשלי תת פסוקי, לכו לחמו בלחמי. שהתורה משולה ללחם. וזה בעצם המזון הרוחני של הנפש דקדושה, שזאת הרוח. הנפש המשכלת, הנפש השכלית, כמו שנקרא. וכל עבר מן הרמח עברים ניזון ממצווה פרטית המתייחסת לאותו עבר. וכאשר יחסר לאדם קיום איזו מצווה, גם העבר הפרטי המתייחס למצווה יחסר ממנו מזונו נמשך לו, שזה מפרטות של ארבע אותיות הוויה. אנחנו מדברים בכללות, ארבע אותיות הוויה מזינות כל עבר ועבר, ואז הקדושה שולטת בגוף, כמו שכתוב בנחמיה ט' פסוק ו', ואתה מחיה את כולם, את כולם, את כל האיברים, עבר ועבר בגוף, ובהם תלויים כל המצוות, כמו שאמרו רבותינו זל, עם י' וק', עם השם הוויה, י' וק', עם שמי, יחד שסה, ו' וק', עם זכרי, רמח עברים. וכמו כן, מהם כמו כן, נמשכים מהם ארבע שורשי יסודות, הנפש לקדושה כאן נזכר לי, כמו שאמרנו, ארבע אותיות הוויה, נקרא לזה כרגע בכללות, ארבע אותיות הוויה, אלה אותם שורשים, אותם עיקרים, שהנפש לקדושה חייבת, נמצא שעבר הוא מת לגמרי ובהסתלק הקדושה ממנו, אז התלבש בו רוח התומעה. מן הארבע יסודות נפשו התמאה, בסוד מה שאמרו רבותינו זל במגילה ועמוד א', לא נתמלאה צור אלא מחורבנה של ירושלים. כן, אני יוצר פה רגע, מבאר, שימו לב לנקודה הזאת. יש פה מלכות אחת, ממלכה אחת, הגוף. יש בו נפש דתומעה ונפש משכלת, נפש דקדושה. הנפש הבהמית כנגד הנפש המשכלת. זאת באה מקליפת נוגה, מהקליפה, וזאת היא באה מהקדושה בוודאי. עכשיו, מי מנהיג ומי שולט פה כרגע למערכת? הנפש דקדושה יכולה למשוך את הקדושה, שהיא מושכת שפע העליון, נקרא לזה כרגע, ארבע אותיות הוויה לכל האיברים, על ידי המצוות, שכל מצווה מוקשת לעבר מסוים. יש הרבה מצוות, אנחנו לא נקנה לזה כרגע, מצוות שאנחנו לא יכולים לקיים אותן, כמו אם אנחנו לא כהנים, אין לנו מצוות כהונה. מצוות התלויות בארץ שאנחנו מוגבלים לעשות אותן, כל מצוות הקורבנות,
אפילו שאנחנו כל הקורא קורבנות מעלה עליו כתוב כאילו אל הקורבן, כאילו אלה עולה וכולי, אבל זה, זה מין סוג של כביכול מעלה לו כאילו עלה במינון קטן. אבל עדיין אדם שאנחנו יודעים מהכתובים, שאדם שכרגע התחייב חטאת, אם ייפטר מן העולם לפני שבית המקדש, בית המקדש ייבנה במהרה בימינו אמן, הוא יצטרך לחזור בגלגול, רבי ישמעאל, כהן גדול, שיתחייב חטאת שמנה, שיצטרך לבוא עוד הפעם בגלגול, או באיזשהו סוג של עיבור, בנפש חיה פה בעולם הזה, כדי להעלות את הקורבן שלו. לכן, הנפש דקדושה על ידי את כל אותה מצוות, שהיא יכולה ונגישה ועושה את המצוות האלה, היא כרגע מושכת קדושה לאותו עבר. יתר המצוות שלא זמינות לו, על ידי לימוד תורה. אז כמה לימוד תורה? תלוי כמה הוא משתדל בלימוד תורה. כמה עיון, כמה עומק, כמה הוא נלחם ממש, לומד בתורה, בעמל ותורך, ולוקח כל סוגיה ומפרק אותה בהתאם למה שכוחו משיג. וברוך השם יש המון, המון ספרים ומטיבתות, אפשר לגמור, ללמוד כל גמרה בידיעות של, של, של תלמיד חכם גדול מאוד. אדם שעשה בגרות בתיכונים, ונתמודד עם הקשיות כאלה, מי שעשה עם בגרויות גבוהות, ודאי שיודע, ונתמודד מי שלמד לימודים אקדמיים, וכל מיני מקצועות יודע, והגיע למצבים של קשיים, של קושי לימודי שדורש הרבה, הרבה יגיעה, ודאי שיש לו את הכוחות האלה, ודאי שהוא אמור ללמוד גמרה, שגמרה זה פשט, ואפשר ללמוד את זה לבד, זה לא דבר פנימיות, אפשר ללמוד את זה, ו... כל אחד יכול ללמוד את זה על סמך הספרים שיש היום ברוך השם, ויכול להשיג כל כך הרבה ביורים וכל כך הרבה פירושים של כל כך הרבה ראשונים, והכל נזיל בכרך אחד. כמה ידיעות הוא יכול להשיג? אז לימוד בעיון כהוגן, ודאי שישפיע לו משיכה של אורות גבוהים וגדולים מאוד לכל עבר ועבר שלו, וזה ניכר, רואים את זה באדם, בבוק שיש על פניו, וזה פשוט רואים את זה מיד. אדם שעוסק בתורה בצורה ראויה, רואים את זה על פניו תכף ומיד. אז, כרגע לגבי הנפש לקדושה, ברגע שהוא עוסק במצוות ועוסק בלימוד תורה, הוא מחייב ומחזק את הרוח, את הנפש המשכלת שלו. מצד שני, ברגע שהוא פוסק ומתחיל להתרשל, מתחילה הנפש להתחזק, הנפש התמאה. ואיך היא מתחזקת, אני אקרא את זה בבירור, וזה סוד העניין, יש מקום אחד. לא נתמלא צור, אלא מחורבנה של ירושלים. אם הנפש המשכלת הוא מתחיל לזלזל בעניין של המצוות, היה מתפלל בנץ, הפסיק להתפלל בנץ. היה קובע עיתים לתורה, התחיל לעשות שם דילול משמעותי בלימוד, באיכות הלימוד, בעוצמת הלימוד, הוא מתחיל, הנפש המשכלת מתחילה לדרוך, מתחזקת הנפש הבהמית, ואם הוא בר דעת, הוא אמור להרגיש את זה מיד בחושים שלו, איך הבהמה שלו מתחזקת, ואיך הנפש לקדושה מתחילה ליפול, ממש מוזניים, ככה וככה. לאן? מי שולט? הוא קובע, וזאת הבחירה. בגדול אנחנו רואים פה עכשיו אדם מחזיק במשכות. סוס לבן וסוס שחור מחוברים לו לעגלה שהוא העגלון שלה. הוא מנהיג אותה, הוא מוביל אותה. או הסוס הזה או הסוס הזה, הוא מחזיק את הריתמות. ברגע שהוא מתחיל להרפות ידו מהריתמה של הסוס הלבן, מתחיל הסוס השחור, מתחיל ללחוץ חזק יותר, והסוס הלבן הולך. הולך לדרך, הוא נתלש מהעגלה ונעלם. לאט לאט זה קורה בהדרגה, וזה בעצם הבחירה שלו, הוא עומד בתווך, הוא צריך לבחור את זה. וזה משחק שקורה מעילה, ברגע שהוא מרפא מפה, זאת מתחזקת. אז מה קורה שהנפש הבאמת מתחזקת? למה דיברנו על זה וזה קשור לעניין של המשחיתים שדיברנו עליהם? שזה סכנה, סכנת כיליון אחת לאדם, בעודו בחיים, וזאת מחכה לו גם לעולם הבא. ממשיכה איתו הלאה, מעולם לעולם ממשיכים איתו. לגבי הכיליון הזה שהוא מחלה את עצמו עכשיו. אנחנו עכשיו ממשיכים לבאר. לא נתמה לעצור, אלא מחורבנה של ירושלים, ונמצא העברו ניזון לחם תמה מגועל משם. זאת אומרת, נכון לכרגע, כשאדם אוכל, בוא ניתן לרב לעשות את, לומר את דבריו, ואחרי זה בעזרת השם נחזק בביאור, נרחיב את זה. וזהו עניין הרשעים בחיים כראויים מתים, עשרת ברכות יוצאת עמוד ב', כי נסתלק מהם נפש הקדושה מאלוקים חיים, ושרוי עליו המוות הנקרא אבי אבות הטומאה. ולמה זה?
כי נסתלק מהם נפש הקדושה מאלוקים חיים, ושרוי עליו המוות הנקרא אבי אבות הטומאה. מוכן, כאשר יקיים אדם שעשה מצוות לא תעשה, בימנו מלעשותם, כמו שאמרו רבותינו, זל מסכת קידושין למתת עמוד ב', יושב אדם ולא עובר עבירה, נותנים לו שכר כי עושה מצווה. היום, בפרט בימינו, אתם רואים, אדם שישב עכשיו בחדר סגור בבית, שומר את העיניים ונשמרתם, מקיים את זה גם בעניין של השמיעה, גם זהירות מלשון הרע שנמצא כמעט זמין בכל מקום. לשון הרע זמין, אבק לשון הרע, ואם לא, לא אבק לשון הרע, אז לשון הרע גמור. ודאי שהדברים האלה הוא נמנע מראות אסורים, דברים שהוא יכולים לגרום לו, חס ושלום, לפגום בברית, לגרום לו, לפגום לו בהירורים לא נכונים, שיבלבלו לו את המחשבה, יקלקלו לו את כל האיזון הנכון של המחשבה הנקייה על הלימוד שלו. מספיק שהוא יושב בבית ונמנע מכל הדברים האלה, כבר נותנים לו שכר כי עושה מצווה. ויש כוח אל המזון הרוחני הנזכר, בקיימו, עשה להמשיך דרך צינורות שהם שסה גידים של הנפש ולהחיות הרמח איברים שלה. וזה מה שאנחנו רוצים להגיד. שבעצם אנחנו יודעים שהגוף שלנו, כרגע אנחנו נצור פה, הגוף שלנו בעצם מושך על ידי האכילה, שבעצם מזה הוא חי, מזה הוא מתקיים, הוא מקיים גם את הגוף וגם את הנפש. הוא מקיים את הגוף על ידי האכילה שהוא אוכל, ובתוך האוכל אנחנו יודעים שיש לנו שם את המרכיבים דקדושה, ניצוצות דקדושה שקיימים שם, ויש לנו את מרכיבי את החלק התומעה, חלק הפסולת, הלא נכון, שהגוף הוא מערכת אלוקית נשגבת בחוכמתו, שיודע לברור את זה מזה ולפלוט את כל מה שקשור פסולת דוחה. הגוף דוחה את זה מעצמו. כל המרכיבים דקליפה שיש בו, ויודעת הנפש לקחת את המרכיבים דקדושה, את הניצוצות קדושה שיש בה, ולקחת אותה לעצמה, ולהאיר את עצמה בכל הרמה חברים שהסגידים שלה. עכשיו, כל זה קורה על ידי קיום תורה ומצוות. אז כל עבר ועבר מושך מן המזון את המרכיבים דקדושה. אז אמרנו, לא נתמלא צור אלא מחורבנה של ירושלים. חורבנה של ירושלים, כל הדבר המקולקל מגיע. שולט, הנה עכשיו שטח פנוי. אז עכשיו ברגע שאדם מתחיל להתרשל, גם בברכות שלו, גם בתפילות, הברכות על המאכלות, ברכת המזון, נטילת ידיים, השמירה בקדושה ותארה, לא הולך לטבול במקווה, וכולי, הדברים האלה משפיעים כל אלה ביחד, מתחילים לגרום לו נפילה. מתחילה להיות פה נפלת, נפלת, שמתחיל ליפול, ליפול, ליפול רוחנית לאט לאט, וזה בא לידי ביטוי בהרבה דברים. בעניין של המצוות, בתורתך לא מקיים את המצוות, אבל הם כבר לא כל כך בשלמות, לא ברצון, לא בהשתוקקות, כבר לא עושות פועל יפה למשוך ארבע שמות הוויה על כל עבר ועבר ועל כל גיד וגיד. אלא, מתחיל להיות התרשות, לאט לאט הוא מתחיל כבר לצנזר את המצוות. ואז הכוח דתומעה מתחיל להתחזק. והכוח דתומה מה רוצה? את הפסולת אליו פנימה, לתוך הגוף, שישאר בגוף. ולא שכל הפסולת תצא מן הגוף, שהגוף דוחה אותה, ואז גורמי הקליפה החיצוניים שנמצאים הולכים ולוקחים וניזונים מאותה פסולת שיש מהאדם. אבל ברגע שהקליפה, התומעה שלטת בו, הנפש הבהמית שלו שלטת בו כי הוא מתרשל בעבודה, הנפש לא רוצה כי היא מעצמה, היא מקליפה תנוגה, היא רוצה את הפסולת. לכן הפסולת לא יוצאת מן הגוף, לא יוצאת בשלמות מן הגוף, נשארים הרבה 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 דברים, לכן אתם רואים, תכף נשמע מה הוא אמר, אומר הרב על הדברים, איך זה מתבצע, איך הקלקולים בגוף מתבצעים מזה. יש כוח אל המזון הרוחני הנזכר בקיומו, בקיימו מצוות עשה, למשוך דרך צינור, דרך הצינורות, שהם השסה גידים של הנפש, ולהחיות הרמח איברים שלה. וכאשר יעבור על איזה עבירה מהם, רחמנא ליצלן, או יסתם הצינור הפרטי, או מתייחס אל אותה עבירה, על ידי הזוהמה של המזון דקליפה הנדבקת שם. וכשיבש הצינור, גם כן מתייבש העבר ההוא. אף על פי שלא יוסר לגמרי, כי עניין מי שיחסר ממנו איזה מצוות עשה, אומנם יפול בו מום. זאת אומרת, מהעבר הזה לעבר ההוא יש צינור שמעביר את אותה, את הדם, ומחיה את העבר הבשר ודם, ובוודאי מן הסתם גם המרכיבים שיש בתוך הדם, שמחיים הרוחניים, מחיים את
העבר ראו שצריך אותה, הנפש דקדושה צריכה אותו. ברגע שהנפש דקדושה מתחילה לאבד את כוחה, ולא היא זו ששולטת על ידי מסירות נפש ונמרצות של עבודה ומצוות, הנפש דקליפה דתומה, הנפש הבהמית מתחזקת, ואז היא אומרת לגוף, היא מנהגת, כל הגוף פועל אחרת, היא אומרת, לא, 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 אני רוצה את התומעה הזאת, את הפסולת אצלי, זה הייעוד שלי, מזה אני ניזונת, את זה אני רוצה. ולכן, כל הדברים שאמורים בנקל, להסתנן ולצאת מן הגוף, מתחילים להיווצר לו בכל החיבורים, ורידים, מתחילים להיווצר שם סתימות, כמו שאומר הרב, איפה רואים את זה בעיקר אצל גברים, גם אצל לא מעט נשים, סתימה בעורקים, בלב, מסביב ללב, כמו הדוגמה שאמרנו שם לגבי המוח, רחמנא ליצלן, וכל מיני גידים כאלה בהתאם למה שאיך שהנפש פועלת, וכמובן על פי הנהגת שמיים מתחילים לסתם לו איברים, ומתחילות לבצר לו בעיות, ובעיות שגורמות לניתוחים, וכל מיני דברים על מנת לשחרר את הסתימות האלה, והטיפול הנדרש לשחרר את הסתימות והסיכון שכרוך בהם, או שמדובר כבר לגמרי בידה, צריך לחתוך שם את הצינור הזה, ולעשות לו איזשהו מעקף. עדיין שאתם יודעים את הדברים האלה טוב מאוד, השם ירחם ויציל, וכל זה היה יכול לא להתקיים אם האדם היה שומר את עצמו. אז עכשיו אנחנו עושים רגע סיכום ביניים. הבנו עד כה שיש לנו מערכת עצמית שלנו שיכולה, שאדם יכול להביא לכיליון את הגוף שלו בעצמו. אבל אופי ההגדרה הזאת של המצוות והתורה שדיברנו באפיק הזה, זה כיליון פנימי. זה משהו פנימי שהגוף ינזק ממנו. בנוסף דיברנו על האפיק הקודם שדיברנו בשערי שמיים חלק א' לגבי העניין של אותם משחיתים מאותם העבירות, שכל העבירה הוא בורא לו קטגור אחד, והקטגורים האלה צמודים ויונקים ממנו, תכף אנחנו מקווה שהשיעור הזה נספיק לחזור לזה ולבאר את זה יותר לעומק, הם ניזונים ממנו, אבל הם כבר גורמים לו כל מיני תקלות סביבתיות, אם זה אותם משחיתים שנבראו, שהם משחיתים נוראים ואיומים שנבראים מפגם הברית רחמנא ליצלן, או ש... אז כמו שמענו, על אישה שהיא שומע שהיא התחתנה, היא נידה, לכן היא ערבה לכל המשחיתים שנבראו מבעלה, שזה נקרא, עכשיו לא זרע לבטלה, בעצם בעילת נידה, זה ודאי בעילת נידה, וזרע לבטלה. ואז שלחו לה את המשחיתים שהוא ברא ממנו, שלחו אליה, עד שהיא כמעט והשתגעה. לכן? אלה כבר נמצאים מסביב, ואלה כבר גורמים לו כל מיני תקלות חיצוניות, כמו ירידה לעניות, כמו אחד... שם ירחם, אשתו שלחה אותו לרמי לוי, והנה הוא הולך שם לעשות קניות, הוא צריך לחזור תוך שעה, שעה ורבע, צריך להגיע הביתה. הנה, במידע שם נפל ועיקם את הרגל שנשבר לו שם משהו ממש בסמיכות לקרסול. הנה האמבולנס מפנה אותו, אלה הקטגורים. אלה הקטגורים. ועכשיו שלא לדבר אדם בגיל 40 ומשהו, כמה זמן הוא צריך עד שתתאחל לו העצם, וגם כולי היי ואולי הוא יחזור לעצמו. קרסות זה מקום מאוד רגיש. אלה גורמים לו הזקים סביבתיים. אלה מה שנקרא אורבים לו בכל הפינות. לפעמים גם אנחנו יודעים שהם יכולים לבוא, כמו שראים אנשים שפתאום 10 ימים הוא לא יצא מהבית, נתפס לו הגב בכאבי, הוא לא יכול לזוז. להתפנות הוא לא יכול להתפנות, הוא לא יכול לקום מהמיטה. אבל זה בא והלך. ודאי שאנחנו מדברים על מה שדיברנו כרגע, ברגע שבא מום, זה לא הולך, אם זה לא יטופל, זה כבר צריך ניתוח שנסתם העורק כזה, לגבי מה שדיברנו לגבי הגידים, או עבר שבא בו קלקול, כמו לא עלינו כליה אחת שפתאום נפגמה משמעותית, ולא חסר. זה כבר מום, לא יעזור לו כלום, זה לא בא והולך. הקטגורים מזמנים לו כל מיני דברים כאלה, כל קטגור בהתאם לעוצמה שלו, בהתאם לחריפות שלו שהוא נברא, כמו שביארנו בשיעור הקודם, בהתאם לעוצמת הרצון שלו לחתור, בהתאם לכוח דחיית מידות המוסר דקדושה, הוא דחה את הכל וההתאבות שלו לקיים את אותה עבירה, לעבור על מצוות תורה בכזה רצון, בכזאת השתוקקות, בהתאם אלה קריטריונים שרק מגדילים ומעצימים ומעצימים. אבל אדם שאנחנו מדברים פה על עבירת מצוות לא תעשה, שבן אדם עכשיו עבר על אשת איש, או אדם עכשיו בא על אישה נידה, רחמנא ליצלן, וגם פנויה נקראת נידה, הדברים האלה ודאי בוראים קטגורים קשים וגדולים מאוד. למה הם גדולים מאוד? מה המרכיב העיקרי? משום שזה מדובר בעבירה שכוללת בתוכה את כל הגוף, שזה סוג של הנאה שהיא הנאה שכוללת את כל עברי הגוף. אז הקטגור הזה, זה כבר לא עולה בשם של קטגור, אלא משחית. כשמו כן הוא, שהוא נברא בעוצמות נוראות.
וכדי לפרוע אותו יצטרך לעבור הרבה מאוד אותו אדם. לכן אומר הרב, ולכן צריך האדם לחפש בכל כוחו לקיים את כל התרי"ג מצוות, כאשר יקיים איזה מצווה תעשה, יכוון על ידי המצווה, לכוון להסיר מהעבר הפרטי של נפשו המתייחס אל אותה מצווה היא, זוהמת הקליפה היא, ואז תחול עליו על אותו עבר המצווה, על אותו המצווה הקדושה היא, ותסתלק הזוהמה. ממש אדם צריך לכוון על כל מצווה, וזה דבר גדול מאוד שהרבה אנשים יעלו לתשומת, למודעות שלהם כרגע. כל מצווה, אנחנו כמובן אנחנו לא יודעים את כל המצוות, בדיוק כל מצווה מוקשת לאיזה עבר, אבל הוא מכוון את זה. שאומר מה, כאשר יקיים איזשהו מצווה, הנה בוא נשמע את דבריו הקדושים של הרב. כאשר יקיים, המערכו הקדוש, כאשר יקיים איזה מצוות תעשה, יכוון להסיר מעבר הפרטי של נפשו, המתייחס אל המצווה ההיא, זוהמת הקליפה היא. ודאי שנצבר לו שם כל מיני זוהמות, כי בכל זאת לא כולם נמצאים בדרגת קדושה כזאת של צדיקים, שהקדושה שולטת בו 100%, אלא עדיין שם איזשהו איזון של 80% קדושה, הלוואי 80% קדושה, 20% קליפה, איפשהו שם נמצא. בכל זאת הנפש עדיין עם המלחמה של הקדושה וקיום המצוות והתורה, עדיין הוא לא בדרגה כזאת שהוא מבוטל לחלוטין מהעולם הזה, אלא עדיין יש לו כל מיני דברים דקליפה, אז הנפש עדיין יש לה כוח קצת למשוך זוהמה, לא לשחרר את כל הפסולת שצריכה לצאת מהגוף. לכן בכל מיני מקומות מקננים לו כל מיני דברים, מקבצים של תומעה, של מרכיבי תומעה שהנפש הצליחה להילחם עליהם, לא לוותר עליהם, והם יושבים שמה. וזה בוודאי המרבץ העיקרי של כל הטינוף הזה נמצא בכבד. שם זה עיקר הפסולת, שם הפילטר הראשון העיקרי, הניקוי הראשון של כל המאכלות האלה. והכבד שומר את זה שם, ואחר כך מעבר לכבד זה עולה לו בלב. ושם בלב גם כן יש לו הרבה מאגרי פסולת כאלה. אתם רואים שהלב מרכיב מאוד מאוד משמעותי, אתם רואים כמה אנשים נפגמים מזה. נצבר להם ונצבר להם ונצבר להם שפתאום נוצר לו פקק. ברגע שהוא מבוטל לחלוטין, הנפש לקדושה, זאת הרוח שלטת לחלוטין, כל היום הוא עוסק בתורה ובמצוות, הוא הולך לפרנסתו וכל פרנסתו היא רק לצרכי מחיה, זהו. בוודאי שהנפש לקדושה מושכת ארבע אותיות הוויה על כל האיברים ועל כל הגידים, לא ייווצר לו מצב כזה. אבל בכל זאת לא כולם בדרגה הזאת, מכל אחד באשר הוא, מפה הוא רוצה עכשיו לקבל רוממות, להתחיל להתעלות למעלה, זה דורש עבודה, עכשיו צריך להתחיל. לכן על כל מצווה הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שירחם עליו, הוא לא בדרגה כזאת שהמצווה שלו נעשית בשלמות, כזאת. לכן, כאשר יקיים איזשהו מצווה, יכוון להסיר, ממש לכוון ולבקש מריבונות של עולם, להסיר מעבר הפרטי של נפשו המתייחס אל המצווה היא, את זוהמת הקליפה היא, ואז תחול עליו, על אותו עבר, אותו המצווה הקדושה תחול עליו, ותאיר בו בארבע אותיות הוויה, אחר הסתלק הזוהמה. כי כשזה קם, זה נופל. לכן ברגע שאדם מתחזק, הוא מחליש שם את כוח התאומה, הנפש הבאמית הולכת ונופלת. כמו שאמרנו, כמו שספרי הפנימיות, ספרי הקבלה, מדמים את הנפש לאישה, והרוח זה הזכר, הרוח כופה עליה, מה שאמרנו, הרוח משמש לה כנשמה, הוא מלובש בתוך הנפש, מלובש בה בתוך הרמה חברים, יש הסגידים שלה כמערכת מלאה, מדויקת, בדיוק כמו שאתם רואים עכשיו אותנו בשר ודם, והרוח מלובשת בתוך הנפש, ושניהם מתלבשים בדיוק בתוך הרמה חברים, יש הסגידים של כל הגוף שלנו, מלמעלה עד למטה, עבר, גיד, תואם בצורה מוחלטת. לכן שאדם נכנס בקדושה, תכף ומיד רואים את זה עליו, הקדושה מוארת, שלטת, מרימה אותו, רואים את הבוק על הפנים שלו, אי אפשר להימנע מזה, רואים את זה בבירור. וכמו כן, כאשר תבוא לידו איזו עבירה, יימנע מלעשותה. וכשנמנע מלעשותה, יכוון שעל ידי כן יסלק הזוהמה אשר בגיד הפרטי, שאמרנו שכל המצוות לא תעשה כנגד הגידים. אדם שנפגם שם בדברים האלה שצריך לעשות מעקפים והדברים האלה, אלה דברים שמוקשים, כמו שאומר הרב המערכו, יכוון שעל ידי כן יסתלק הזוהמה בגיד הפרטי של הנפש המתייחס לאותה עבירה. ואז יוכל להימשך שפע רוחני, מארבע אותיות הוויה נמשך דרך הצינור הרוחני, ועל ידי כן נעשית נפשו
כיסא ומרכבה אל קדושתו יתברך, וזהו סוד האבות, הן הן המרכבה. ופה אנחנו בעצם הבנו את המשמעות של הדברים, שזה המערכת המיוחדת שאיתה אנחנו שומרים על הגוף שלנו ומונעים מאיתנו צרות ומניעות ובעיות ומחלות ודברים שישאירו אותנו שלמים. נפש בריאה בגוף בריא. זה המתכונת הנכונה ביותר לעבוד את השם יתברך. וברגע שבן אדם נופל בחולי, עבודת השם שלו נפגמת מאוד מאוד. מעבר לעניין הזה של כל המערכת של השמחה שלו, הוא נכנס בצער, נכנס בדיכאון מהחולי הזה, והוא נלחם עם עצמו כדי לשמור על קור רוח. אבל מה לעשות? זה המציאות. אז הנה עכשיו אנחנו הבנו, יש לנו בשערי שמיים חלק א', הבנו לגבי עודם משחיתים שנבראים מעבירות, ואלה מלווים אותנו, ועולים איתנו רחמנא ליצלן, אם לא הצלחנו לסיים איתם, עולים לעולם העליון, הם נשארים רוחניים, הם לא פוסקים. ושם הם יהיו ממונים עליו להתחיל לפרוע ממנו את כל, עד שהוא ייפרע. ודאי ששם אין מידת הרחמים, אלא פה, ופה כשבן אדם נכנס בתשובה בצורה רצינית, הקדוש ברוך הוא יעזור לו. יעזור לו לטפל בהם כדי לחסל אותם, לסיים אותם.